הבאים לקדומים. היום הזה זה יום סמי מקצועי, זאת אומרת יום הדרכה גם למתעניינים וגם למי שעוסק בתחום של היסטוריה וארכיאולוגיה. אבל אמרו לי, תשמע, אתה מערך, אתה חייב להגיד משהו. אבל אמרתי, מה אני אגיד? אני... לא שומעים? שומעים? זה לא היה פתוח, עכשיו זה פתוח. אז אמרתי, ברוכים הבאים לקדומים. והיום הוא יום מקצועי, שלמדנו את ההרצאה המאלפת של עוזי באתר, על האתר שלנו בקדומים, ועכשיו נשמע עוד כמה דברים מיד אחריי, דברים מעניינים ומקצועיים. ואמרו לי, אתה מעריך, אתה חייב לדבר, אבל אמרתי, מה יש לי לומר? אני הרי יודע הכי פחות מכולכם על התחום הזה של היסטוריה וארכיאולוגיה, אני מניח. אז טוב, מכיוון שאני מעריך ואני גם בוחר במה לדבר, אז אמרתי קצת על קדומים, וקצת על ההתיישבות ביהודה ושומרון, כי אם אתם או חלקכם יעברו בכל מיני אתרים או עוברים בכל מיני אתרים בקדומים ביהודה ושומרון וגם מדריכים שם, אז כדאי קצת לדעת אולי מושגים שלא כולם חשופים אליהם, אז תעבירי בבקשה. קודם כל, אנחנו כמובן בקדומים, אז נגיד על קדומים שהיא, כפי ששוש סיפרה, היא נוסדה בדצמבר 75, חנוכה תשל"ו, למעשה ראשון היישובים שממנו ההתיישבות הלכה והתפתחה. אנחנו נוהגים לומר חלוץ ההתיישבות היהודית בשומרון. המילה בשומרון היא לא סתם, כי קדמה לנו עופרה. חלק מחברי הגרעין שהיו בעליות לסבסטיה ובעליות האחרות, שמונה עליות, לאחר מכן הקימו את עופרה חצי שנה לפני קדומים, וכמובן גם חברון קריית ארבע הוקמה וכבר עציון לפני קדומים. אבל המיוחד של קדומים, שזה למעשה היה הזרה, זה היה למעשה סימן את הכיוון שזה לא רק מקומי, אלא מכאן מתרחבים הלאה וממשיכים הלאה. והיום ההתיישבות מונה כבר קרוב לחצי מיליון תושבים, ותכף נראה את זה. היישוב הוא פרוס על פני לא מעט שכונות מקצה לקצה. היום 1,100 בתי אב, כ-5,000 תושבים. ואחרי הרבה זמן שלא היו כאן טבעות, אני מאוד מקווה שבחודשים הקרובים, במידה ולא תהיה הקפאה מצד האמריקאים או מצד הממשלה, תאושרנה שתי טבעות, 750 יחידות דיור נוספות, בדרך בעצם לתוכנית אב שמדברת על כ-5,500 יחידות דיור, זאת אומרת פי 5 ממה שאנחנו היום. וכמו הרבה יישובים, יהודה ושומרון, המעבר מבנייה צמודת קרקע לבנייה רוויה, כי ההבנה שלנו שעתודות הקרקע הן מעטות מאוד, צריך לחזק את ההתיישבות, לפתח אותה ולהיות כאן, וכדי להיות כאן צריך מספר דיירים על כל מטר רבוע, ואנחנו גם בכיוון הזה צועדים כחלק מהחזון של כולנו, של כל ראשי הרשויות, בעצם לחזון המיליון. טוב, מה שרואים כאן זה ודאי אתם מכירים, מפת העולם, המזרח התיכון, והנה ישראל הקטנה שהיא מרכז העולם מבחינה תקשורתית. תמשיכי הלאה. נדלג על זה, הלאה. אז קצת נתונים, שטח יהודה ושומרון ביחס לכלל השטח במדינת ישראל הוא כ-21-22%, לא תמיד תופסים את זה במונחים הללו, כי זה כמעט רבע מהשטח של מדינת ישראל. 457 זה ב-2019, היום כבר 476,000 תושבים ביהודה ושומרון, לא כל המקומות ששוחררו ב-67, יש גם את גבעת זאב, את כל השכונות בירושלים, אלא רק יהודה ושומרון, בלי רמת הגולן, בלי ירושלים, קרוב לחצי מיליון תושבים. 4.3% ממוצע גידול שנתי של האוכלוסייה, אחרי תקופת ההקפאה, וההקפאה הרי לוקח זמן לצאת מההקפאה, ועדיין זה גבוה מאוד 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 ביחס לאחוז הארצי, שהוא כמדומני, אם הוא לא מצוין פה, הוא סדר גודל של 2%, אולי אפילו פחות. 1.8. כן. הצמיחה של האוכלוסייה, לא מספר הילדים, צמיחה של האוכלוסייה. כי גם מספר הילדים הולך, לא, זה בעצם הולך וגדל עכשיו. אחוז התושבים הצעירים, 53% מעל גיל 18, שזה, מתחת לגיל 18, שזה מגיע לאוכלוסייה הצעירה שיש כאן, לא רק בקרב הציבור הדתי-לאומי, תכף תראו את החלוקה המגדרית או המגזרית. 24 רשויות, מאוד מעניין כאן, חקלאות מעניינת, 25,000 דונם חקלאות בהר ו-70,000 דונם חקלאות בבקעה, זה התפתחות והאצה של השנים האחרונות. גנים לאומיים ושמורות טבע, ב-15 השנה האחרונות נושא התיירות הולך ותופס תאוצה, בעיקר במועצות האזוריות שיש להם את המרחבים ויש להם את אתרי המורשת אצלם במרחב. אצל המקומיות זה לא קרה, שוב, בגלל ש...
הניהול יותר לוקלי, מקומי, אבל אנחנו לא רצינו להישאר בחוץ, ולכן למעשה זה צעד ראשון בהעלאת קדומים על מפת התיירות. יש לנו כאן לא מעט דברים, יש לנו חוות סוסים טיפולית, קיר טיפוס, יש לנו את פארק הצמירים, תופעת טבע גיאולוגית ייחודית, ועוד חקלאות תיירותית, ועוד מספר דברים יפים. בעזרת השם אנחנו נפתח אותם, נעשה גם שבילי הליכה יחד עם החברה לסימון שבילים, ונקדם את התיירות גם כאן, כמובן לא בוואקום, אלא כחלק מציר תיירותי שרואה את סבסטיה ורואה את גבר ורואה את שילה הקדומה, וכל מי שירצה לבוא לכאן איזשהו יום או ליומיים, אז תהיה לו אפשרות, וגם פתרונות לינה בעזרת השם בחודשים הקרובים תהיינה גם כאן בקדומים לקבוצות שתרצנה גם לישון ביהודה ושומרון. זה עדיין חסר ביהודה ושומרון. הלאה. הגידול של האוכלוסייה מ-2010, אתם רואים את הגידול, הצמיחה הלכה וקטנה, קשה לראות את זה בגרף. אני מקווה מאוד שעכשיו בעקבות הבנייה שיש המסיבית יחסית, שיש בהרבה יישובים בשומרון, וגם שגם תהיה על טבעות שכבר תוכננו בשנים הללו, אנחנו נראה את בשנים הקרובות את הצמיחה עולה יותר מאשר 4.3, היינו בעבר כבר ב5.5%, אבל זה הגידול, והחזון הוא 1,040,048, תלוי מי שואלים. הלאה. זה מ-67, כמובן, הנה, והחזון למיליון, אני שם שם 20-40, לא 20-48, זה נראה לי רחוק מדי, וזה אפשרי. הנה, זו החלוקה של האוכלוסייה, זה מפתיע למי שלא מכיר, שליש חרדים, שליש שילונים, שליש דתיים לאומיים, המתנחלים נתפסים ככולם ככה, דתיים לאומיים, כיפה סרוגה, אבל ממש ממש לא כך זו החלוקה. חרדים, כל כך הרבה, כן, מודיעין עילית, ביתר עילית, זה ביחד סדר גודל של 150 אלף תושבים, 160 אלף תושבים. איך אמר לי פעם ראש עיריית מודיעין עילית, כל שבוע יש לי גן, אני פותח גן, נולדים לי גן כל שבוע, נולד לו גן. אז זו החלוקה. הלאה. ABC, לאחרונה זה ככה בתוכנית טראמפ שלפני שנה הייתה בכותרות, זה צץ. השטח התחול זה שטח C, שהוא 60% מיהודה ושומרון. הצבע היותר כהה, שטח A ו-B היותר בהיר. אתם יכולים לראות למעשה איך השטחים הללו כמעט מייצרים איזשהו נתק של רצף יהודי, אני אומר כמעט. וכששאלו אותנו, לפחות אותי, אם הייתה לי ביקורת על תוכנית טראמפ, הביקורת המרכזית ביותר והמשמעותית ביותר הייתה של יצירת רצף פלסטיני למדינה פלסטינית בתוכנית טראמפ, ולמעשה קטיעת הרצף היהודי במקום בחבל ארץ החשוב הזה. אבל זה ה-60% שטחי C, ולצערי זה כבר הולך ונעלם, הולך ונעלם, יש מאבק, אין מאבק, יש נגיסה וגזלה של אדמות מדינה בשטחי C בצורה ממוסדת, ממומנת, מהרשות הפלסטינאית. הם לא סתם בוחרים את המקומות שבהם עליהם הם הולכים, מקומות מרכזיים, מקומות שמבטרים אותנו, מקומות הצירים מרכזיים, 60, כביש 1, גם כביש 55, ולצערי בשנים האחרונות, אוזלת יד מוחלטת של השלטון המרכזי, אין מענה, וזה נורא לראות את זה. זה פשוט חזרה, אני מרגיש כביכול לימים שבאו לכאן הראשונים עוד לפני קום המדינה ונאבקו כאן על המקום, על האדמות, על הקרקעות, ועכשיו מאבדים את זה בצורה, רואים את זה ולא עושים כלום. הלאה. בשנים האחרונות הפמפמה, ההבנה גם לממשלת ישראל, שטוב, באמת גרים כאן כבר קרוב לחצי מיליון, וזה הולך ונעשה, כמו שראינו קודם, באחוזים גבוהים, זה גם הולך וגדל. אי אפשר להשאיר אותנו בתשתיות שהיו לנו. תושבי קדומים זוכרים את 2017-18, בלי מים כאן בברזים, בשבתות שלמות, לא רק פה, גם בעוד מספר יישובים. וגם תושבי קדומים חשים יום יום על בשרם את הפקקים בכביש 55, כי סך הכל גם האוכלוסייה הפלסטינית, המצב הביטחוני הוא טוב, וטוב שהוא טוב, אז יש הרבה יותר תנועה, יש הרבה יותר כלכלה, יש מסעיות. להגיע מקרני שומרון לקדומים זה כבר לוקח כמעט שעה אחר הצהריים, ולכן אנחנו עסקנו רבות בתוכנית אב למים, זה המים, נכון? לא, תחבורה, זה המים, כבר דילגתי לתחבורה, זה המים, וגם עוד שקף זה לחשמל. וגם לאנרגיה חלופית ועוד כמה תוכנית, וגם לתיירות התחלנו תוכנית אב, וגם לתעשייה וכלכלה. אני מקווה שזה יוכל להימשך וגם יהיה עם מי לדבר. הלאה.
זהו, בעצם כאן אני מסיים, חזון המיליון, וכל מי שחי כאן מאמין שיש לנו כאן תפקיד חשוב בשיבת ציון, את החבל ארץ החשוב הזה, שלמעשה פה היו האבות, פה היו ממש כאן, במקומות האלה, גבר, היו האבות, והיו מלכי ישראל ומלכי יהודה, והיו המכבים, והיו תנאים, במקומות האלה, אנחנו קדומים לקראת גם על חדש ימינו כקדם, וזה התפקיד שלנו, אנחנו ככה קיבלנו את הלפיד, אחרי שהראשונים עלו אל ההר, חלק מהראשונים יושבים כאן, אני מקווה שאנחנו נדע להמשיך ולחזק את המקום ולבסס אותו. אז תודה לכל מי שהגיע, תודה רבה רבה לקמת ארכיאולוגיה וצוותו שמלווה אותנו כל הזמן ולא רק היום. גם בקידום טבעות חדשות, עם הבנה לצרכים ולמה שאפשר, ובאמת מאפשר לנו להתקדם, והכל בתיאום, אז בהחלט תודה רבה על הכל. מה, חרקתי בזמן? לא, אתה מצוין.